אני מנכ"ל טרסייט, שמי עופר ליצקי, אנחנו השותפים של סלקום בנושא גיבוי מידע, שבעצם שומר על הנכס הכי חשוב בארגון שלכם. ובאמת רציתי לשאול, מי שירצה להצביע, מי מכם יודע את מצב תקינות הגיבוי שלו, והאם הוא יכול לשחזר מידע, והאם הכל תקין אני מקבל אותך מיילים כל לילה. מעולה, כן. אז זה נראה אחוז קטן, לא כולם יודעים מה קורה בגיבוי שלהם. אוקיי, אז אנחנו קיימים מ-2005 וממוקדים בעולם גיבוי המידע לעסקים. אנחנו משרתים למעלה מ1,000 לקוחות, ואנחנו מפעילים שרתי גיבוי בישראל ובארצות הברית וחוות בחו"ל. וההתמקדות שלנו באמת זה הגנה על המידע הארגוני, כולו, ללא יוצא מן הכלל, שרתים, תחנות עבודה וקרוב גם סמארטפונים שאנחנו עכשיו ממש משיקים. אז מה שהשקנו ביחד עם סלקום בתוך הפורטל שלהם זה בעצם שירות של גיבוי מנוהל, שההבדל בינו לבין שירותים אחרים זה שכל השחקנים האחרים בשוק מציעים את הגיבוי בצורה של מוצר. זאת אומרת שנותנים לכם את האחריות להיות אחראים על הגיבויים שלכם. תקבלו חבילה, 500 ג'יגה, חוברת הוראות ותצאו לדרך, תגבו, יש לכם בעיה, תקשרו אלינו. ואנחנו לקחנו את הדבר הזה מעולם המוצר לעולם השירות, מכיוון שלקוחות, במיוחד בשוק ה-SMB, לא יודעים לגבות ולא צריכים גם לגבות, הם צריכים להתעסק במה שהם צריכים להתעסק ואנחנו עושים עבורם את הגיבוי. ולכן הגיבוי שלנו נקרא גיבוי מנוהל. ובעצם אנחנו עושים הכל עבור הלקוח, כולל בדיקות יומיות של תקינות הגיבוי וטיפול בתקלות. מה שאומר שאנחנו בעצם אחראים לכך שיש גיבוי רציף, יומי, מה שברוב העסקים, אם ניכנס ונבדוק, לא ממש קורה. אז אנחנו בעצם יוצאים מנקודת הנחה שהבטחת מידע מתחילה בגיבוי. זה הדבר הבסיסי ביותר שמגיע למידע שלכם. כמו שראינו בהרצאה עכשיו, יש המון הגנות שניתן לשים על הארגון, באמת אין ספור פתרונות, ובסופו של דבר מגיע איזה עובד לדוחף קיסונקי והוא עובר את הכל והארגון חשוף. ובסופו של דבר מה שבאמת מגן על המידע זה גיבוי אמיתי, מוצפן, מרוחק, שמנותק מהרשת העסקית. אז אחד מהדברים שבאמת דיברו עליו זה הנושא של סינכרון קבצים. הרבה אנשים אומרים שיש להם דרופבוקס או גוגל דרייב או וואן דרייב וכו'. אז אתם חייבים להבין שסינכרון זה לא גיבוי. סינכרון קבצים זה שירות מצוין שהמטרה שלו היא לאפשר לכם לגשת את הקבצים שלכם בכל מיני מקומות, לשתף אותם, ובעצם זה כלי עבודה נוח שבא לתת גישה למידע, אבל הוא ממש לא גיבוי. הוא לא מספק את רמת הגנה שמספק גיבוי. זאת אומרת שאם חדר וירוס כופר, קודם כל הוא גם יצפין לכם את הדרופבוקס, ולדרופבוקס יש איזושהי היסטוריה, אפשר לשחזר לזה משהו, אבל מדובר על עבודה שתיקח ימים רבים להתחיל לשחזר מהענן, ואתם לא יכולים לדעת באמת אם המידע הזה יחזור או לא יחזור. אז קודם כל חשוב לדעת סינכרון זה לא גיבוי, זה משהו אחר לגמרי. גיבוי חייב להיות מנותק מהארגון, לא נגיש, הוא חייב להיות מוצפן, מאובטח, כדי שאף אחד לא יכול להרוס אותו, כי זה ההגנה האחרונה, בעצם הפיינל פרונטיר שלכם, זה הגיבוי. אז באמת, ההגנה האולטימטיבית נגד וירוס כופר, שבשנתיים האחרונות ראינו עלייה ממש רצינית בכמות המתקפות. אגב, אנחנו בטרסייט חווים על בסיס כמעט יומי לקוחות שנדבקים בווירוס כופר, ומי שמגובה אצלנו לא צריך לשלם כופר, אנחנו משחזרים לו את המידע לרגע לפני ההדבקה, והוא ממשיך לעבוד בדרך הכי מהירה שיש, בלי צורך לשלם כופר. מי שאין לו גיבוי, צריך לשלם כופר, ויצא לנו גם לטפל בתקריות של לקוחות חדשים שהגיעו אלינו ולא היה להם גיבוי, והצפן להם המידע, ואז צריך תהליך הזוי, שבאמת אתה לא יודע אם בסוף תקבל את המידע, אבל זה להיכנס לדארקנט ולשלם בביטקוינים, להאקר שאתה לא יודע מי הוא, לקבל ממנו decryption tool ואת ה-encryption key, ועכשיו לשבת ולעשות decryption לכל המידע, תהליך יוצא דופן במורכבות שלו, ובוא נגיד שלקוח רגיל וכזאת תקליט בכלל לא יכול לעשות את זה. אז לכן, כשיש גיבוי, לא צריך את כל הדבר הזה. עכשיו, הסטטיסטיקות מראות שב-100% מההדבקות של וירוס כופר היה אנטיווירוס. זאת אומרת, הייתה הגנה ובכל זאת הווירוס פגע, וראינו מתקפות גדולות בשבועות האחרונים. אז בעצם המסר שאנחנו מנסים להעביר פה, שגיבוי מנוהל זה שירות שכל עסק צריך. זאת ההגנה האולטימטיבית. כן. שאלה. כן. נגיד שכאילו לך משהו ברשת לפני שבוע, חודש. מחר אני אצלך. וגיבית את זה. כן, אני אבוא לך באיזה שעה אפשר בוגנה. תקפו אותי, אתה מעלה את הגיבוי, אתה מעלה לי גם את
את ה... שאלה מצוינת. אז קודם כל בגיבוי יש היסטוריה שאתה שומע. עכשיו, מה שאתה מדבר עליו... עכשיו בוא נגיד שאנחנו ארגון שעובד, ואתה מעלה לי גיבוי מלפני חודש, לא עשינו שום דבר. נכון, נכון מאוד. אוקיי, עכשיו, מה שאתה מדבר עליו זה תקרית מאוד מיוחדת, שיושב וירוס שהוא ישן, הוא מחכה חודש כדי לפעול. ברגע שהוא פעל וקרתה תקרית, הוצפן לך המידע, שהחזרת את המידע יחד עם הווירוס. מן הסתם אנחנו כבר יודעים מה סוג הווירוס, ואנחנו כבר יודעים גבונים בפנים, ותופסים אותו, יודעים מאיפה התקרית הגיעה. אבל זה באמת מצב מאוד מאוד מיוחד, שבדרך כלל לא קורה. וירוסים של כופר, המנגנונים שלהם הם על עניין של שעות. זאת אומרת, הוא מדביק את המחשב, בדרך כלל כמה שעות אחרי הוא מתחיל לעבוד, כדי שלא תראה מיידית את ההדבקה ולא תחשוד שמשהו קורה. אבל זה לא מדובר על חודשים. בגיבוי שלנו ניתן לכוון היסטוריה בלתי מוגבלת, זאת אומרת, ניתן לשמור עד 7 שנים אחורה את המידע שלך. וזה אגב מה שמס הכנסה מבקש, נכון שיהיה לכם 7 שנים אחורה ולא יהיה שום שינויים במידע. מה שסנכרון ורוב הגיבויים הרגילים לא מאפשרים, ובטח לא בגיבוי בקלטות, לשמור 7 שנים אחורה בגיבוי בקלטות, זו משימה מאוד מאוד רצינית ויקרה. אז שאלה אחת, וזהו, באמת הדגש פה זה מי בודק את הגיבויים שלכם. גיבויים זה משהו שצריך לבדוק אותו כל יום. כי קורות תקלות בגיבויים, קורים כל מיני דברים. ואם לא בודקים אותו כל יום, נוצר פער ונוצרת חשיפה, כי דברים לא מגובים כמו שצריך. רוב הארגונים שנכנסים אליהם ובודקים עכשיו את הגיבוי, אם הקו מיושר, תמיד חסרים דברים. תמיד יהיה איזשהו אובדן מידע שהנזק שלו הוא בעשרות מונים יותר יקר מהעלות של שירות של גיבוי. אז גיבוי מנוהל לעסקים זה באמת הפתרון המבוכן, שאנחנו יכולים לנהל את ההיסטוריה עד 7 שנים אחורה. ניתן שהגיבוי יהיה בכמה לוקיישנים, בשתי יבשות שונות, כדי לעמוד בתקנים שונים של אבטחת מידע. הגיבוי מוצפן בשני ליירים, ובאמת זה באמת השירות האולטימטיבי שמגן על הארגון שלכם. כל פחות יותר אמרתי. עכשיו אנחנו תומכים בגיבוי של כל דבר, אם זה לינוקסים, מקינטוש, שרתק, צ'יין, פריק לבל, VMware, Hyper-V, כמובן כל המערכות הפעלה של Windows, קבצים פתוחים. בקיצור, אנחנו באים לארגון, עושים מפה של מה צריך לגבות, וסביר להניח שאנחנו יודעים לגבות את כל מה שיש לכם בארגון. תמיכה ברוב תקני אבטחת המידע הנפוצים. יש המון ארגונים שצריכים לעמוד בתקני אבטחת מידע, SOC, היפה, PCI, תלוי בתחום שלכם. הגיבוי שלנו עומד בכל התקנים האלה. זאת אומרת שלקוח שמגבה אצלנו עומד בתקן, ואנחנו מגבים המון לקוחות מכל סוגי תקני אבטחת מידע, כולל שוק ההון, שוק הביטחון, אנחנו גם ספקים של משרד הביטחון. זהו, יש למישהו שאלות? מישהו צריך לגבות משהו? כן. מה ששאלתי אותך בחוץ. על האימג'ים של זה. זה אני בודק לך, אמרתי לך. יש פתרון, ואנחנו נמצא לך אותו. עוד מישהו, משהו? טוב, תודה רבה לכם.